התבשרנו הבוקר שישראל עומדת למכור גז טבעי בכמויות אדירות לאיחוד האירופי בעקבות המשבר והמלחמה בין אוקראינה לרוסיה. אז האם אלו חדשות טובות ומה המשמעות שלהן? כדי לתת לנו הסבר, הזמנו את דני זקן מגלובס. שלום, שלום לך דני. אהלן, אהלן. אני אמרתי דני, דני זקן ולא דני זקן, אז זה זקן או זקן, תגיד לי? זקן זה מה שכולם אומרים, אבל זקן זה המקור פשוט, אז... אז אני חוזרת למקור, זקן? זה כאילו להגיד, זקן? אני חוזרת למקור. אז אני מרגישה נוח, מה אני אקרא לך? אני אקרא לך לוסי או לוסי? אוקיי. אז דני, באמת, איך אנחנו חוזרים אחורה? תסביר לי את העניין הזה. זה באמת סוג של חזרה אחורה, כי הייתה תחושה שהנה, ישראל מצטה את ה... שדות הקיימים, שדות הגז שהקיימים, לוויתן, קריש, תמר, השדות שאנחנו מכירים. אבל אז בעצם מסוג של אמצע שנה שעברה התחיל משבר אנרגיה משמעותי באירופה, מסיבות שונות, גם כי הפסיקו הרבה מאוד מקורות גז אחרים. וכמובן המלחמה לפני שלושה חודשים שפרצה באוקראינה, הפלישה של רוסיה לאוקראינה, האיום הרוסי שהיה מכוון, כי רוסיה יצרה תלות של אירופה בגז שלה, והאיום הזה התממש לגבי לפחות חלק מהמדינות. אירופה משוועת לאנרגיה, זאת אומרת לגז, למקורות, ומדובר בהרבה מאוד גז שהם צריכים. ומי יקפוץ לעזר לאירופה, הידידה הטובה שלנו, מדינת ישראל, אבל לא ממה שיש. כלומר, מה שיש מספיק לנו פחות או יותר לתצרוכת הפנימית שלנו, לאנרגיה שלנו, עברנו מפחם ומסולר ומזות לגז, שזה... לא, אמנם עדיין נזהם, אבל פחות נזהם. וגם כמובן לירדן ולמצרים, שאנחנו מוכרים להם קבוע. עכשיו השאלה היא, מאיפה יבוא הגז לאירופה? בדיוק. איך הולכים להעביר את הגז לאירופה? זה דבר ראשון. אני מניחה שאיכשהו קפריסין, האופציה של קפריסין תעלה שוב, יחד עם יוון. אבל את יודע, אני אומרת לעצמי, לא התחייבנו? לא אמרנו שאנחנו עוצרים את הכל? לא אמרנו שאנחנו הולכים לאנרגיה מתחדשת? לא אמרנו שאנחנו דואגים לדור העתיד? מה מביא אותנו עוד הפעם לחזור צעדים אחורה ועוד הפעם להתעסק בהוצאת גז מן האדמה? בדיוק הניסיון האירופי. מה שגרם למשבר באירופה, בערב רוסיה הפסיקה את עוד חלק מהספקת הגז, זה שהאירופים הלכו, רצו מהר מדי לאנרגיות המתחדשות, לפני שאלה באמת מוכנות. כלומר, אין מספיק אנרגיות מתחדשות, לא משמש סולארי, לא מרוח, לא מהדברים האחרים, כדי לספק את התצרוכת האנרגטית של אירופה. אבל דני, למה אנחנו צריכים להיות, לקפוץ בראש ולספק להם את זה? באיזה עניין? משתי סיבות. האחת, יש לנו. יש לנו גז, ואנחנו, המחירה של הגז נותנת לישראל שני יתרונות עצומים. אחד, זה כסף. התמלוגים שלה, רק בשנה האחרונה, זה עבר כמה מיליארדים כבר, גם מה שאנחנו מוכרים למצרים ולירדן, גם הרווחים של חברות הגז שממוסים על ידינו, יש מי שיגיד פחות מדי, והטייקונים מתעשרים והכל, יכול להיות שיש בזה משהו, אבל עדיין מדינת ישראל מרוויחה ולא מעט. הסיבה השנייה היא סיבה פוליטית, מדינית, גיאופוליטית, אם תרצי. אנחנו תמיד התלוננו בשנות ה-70 וה-80, חרם הנפט ומדינות המפרץ שנגדנו, אז הנה, הפכנו להיות מעצמה, מעצמה אנרגטית. הנה, אנחנו עם מדינת ישראל הקטנה, עם הרבה גז שנמצא במקומות שאמר, במזרח הים התיכון. כרגע יש לנו במונחים מקצועיים משהו כמו 900 מיליארד קוב של גז שיודעים בוודאות שיש אותו, וכנראה שיש שם עוד כ-2 מיליארד שאפשר להוציא, וזה בדיוק מה שצריכים האירופים. אנחנו לא נספק את כל התצרוכת של רוסיה, אנחנו לא כאלה גדולים, אבל לפחות 10% ממה שהרוסים הורידו לאירופה, אנחנו כנראה נספק, וזה ייתן למדינת ישראל המקסימום 100 מיליארד שקלים, אבל הערכות הריאליות מדברות על 20-30 מיליארד שקלים, הכנסה למדינת ישראל, וגם השפעה באירופה, תשמעי. אתה יודע, אני נסה לחשוב על העניין הזה, אבל בסוף זה ברור שהכל עניין של ביזנס, והכל עניין של כסף ויחסים פוליטיים כמובן, ומעמדנו באירופה, ובכל זאת, דני, אנחנו בסוף צריכים לחשוב גם על דור העתיד, ואנחנו יודעים שבעצם כל הסיפור של הגז הוא נדבך מאוד מאוד גדול בכל מה שקשור לזיהום אוויר. והשאלה היא, האם מדינת ישראל לא עושה את ה... אנחנו יכולים להתלונן מפה עד מחר, ואז בסוף אנחנו לא נביא את הילדים שלנו בכלל ליום המחר בקצב הזה, ביחד עם שאר העולם כמובן.
כמובן השאלה הכי מצוינת והכי בוערת, בטח למי שיש לו את הילדים, הסיפור הוא סיפור המעבר. זאת אומרת, תקופת הביניים שהעולם צריך עד שהאנרגיות המתחדשות, האנרגיות הנקיות, מספיקות כדי לספק את התצרוכת. באירופה בשנה האחרונה מתו אנשים מקור. למה? כי לא היה להם מספיק כסף לחמם, או לא הגיע גז בכלל למקומות שהם צריכים. אותו דבר בלבנון ובסוריה, שמאוד מאוד מאוד מתקשות עכשיו, בגלל הצרות הפנימיות שלהם. אוקיי, אז מה הולך לקרות בשנים הקרובות? כשאין עדיין אנרגיות מתחדשות. וזה בדיוק הסיפור של הגז כאנרגיית מעבר. זה הזמן, כמו שאמרתי קודם, הלקח האירופי, שהם רצו מהר מדי, הם סגרו קידוחים, הפסיקו קידוחים, סגרו תחנות גרעיניות ועוד, ונתקעו, פשוט נתקעו בלי אנרגיה מספיקה. והסיפור הוא מהלך הביניים. עכשיו, מה הבעיה? הבעיה היא שהגז אומנם לפחות בהיבט אחד נקי בהרבה מהפחם והמזות, אבל בהיבטים אחרים הוא עדיין מזהם, ואכן יש בעיה, יש פגיעה באוזון ויש פגיעה ב... כן, אנחנו, אתה יודע, אנחנו גם מרחק של חצי צעד מאותו רף מעלות שפשוט יביא אותנו אל נקודת האל-חזור. בדיוק, ועכשיו הסיפור הוא מה עושים בינתיים. זאת אומרת שכל צעד כזה של קידוח, כל קידוחון שעושים בים חייב להיות מלווה בהשקעה ענקית בקידום של האנרגיות המתחדשות. הממשלה הזו פה אצלנו הבטיחה לקדם את זה. גם בהסכם אגב שנחתם היום עם אירופה, הסכם הגז שנחתם עם האיחוד האירופי ועם מצרים, יש סעיף שמתעסק בדיוק עם זה, עם השקעות גדולות במציאתן, בקידומן של האנרגיות המתחדשות, ובלי ההשקעות הענק האלה לא נגיע לשם. זאת אומרת, נכון, צריך את הגז כאנרגיה ביניים, אבל חייבים להשקיע המון כסף כדי שנוכל להרוויח את האנרגיה הנקייה. כן, דני זקן, תודה רבה לך. זקן, הנה, אתה רואה, זה זקן. דני זקן סלש זקן. תודה רבה. תודה רבה לך על השיחה הזאת.